כן, הוא בא להרים את הראש ולא... הוא מחפש משהו, אבל לא... לא, הוא פשוט... הכל מסתובב לו. שופקו. ארצה. לא, אל תדברו אליו, אל תתעסקו איתו. פשוט מאוד. הוא כרגע די מסוכן. תקח לו חומר עלינו. יכול להיות גם הוא יוציא קצת מהאוכל אולי, אם את... יכול להיות. סידור שלכי? הוא אכל? אכל חצי... בסמת. גודל של לחמנים זה איתה. תיאבון משהו. ממש החלל הזה שיש לי משמעותית, כאילו, צריך להאכיל אותו, להביא לו את האוכל היבש עד אליו. כן, כאילו, מה של בית הוא ישר קופץ עליהם. הוא בא בשמחה. חצי לחמניה הזו, ככה, חלק לחמניה. אז נתתו, פתח כזה, הוא מלאב. אבל האוכל לא עושה, הבאנו את האוכל, החלפנו את האוכל. אנחנו לקראת הסוף של זה שהיה בעיה, רק נודע לנו. פתאום נשאר לנו זה כאילו, כל ההצעה. לכמה זמן זה משפיע עליו? כן. כמה זמן זה הייתה לו הריב. שעה. בשעה? אבל אדם, הוא יהיה מספור כל היום כזה. מחר כבר. עכשיו אין בעיה, הוא הולך לישון. אני רואה שהוא רפוי, כל השרירים שלו. כן, עדיין לא מספיק. למה ניסנת לזה משחוק?